מה זה אין כבל מצלצל? אז תכף להגיד לו, הכבל זה... Your account could not be validated. Please contact customer services. ליאם קיבל טלפון. ליאם, הטלפון הראשון שלך, צריך לשים את המספר של כל החברות שלך. כן. הוא מקבל את זה בגיל 9 חודשים, אני קיבלתי את זה בגיל 18. ואתה בכמה גיל 40? 45? אתה יודע מה, באמת אתה צודק, 30 אני חושב. לא, מה אני מדבר? לא, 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 לא. אני זוכרת שהיה לך ביפר. 15 שנה הכי הרבה יש לך פלאפון. הוא מתרגש עם הפלאפון. היה לי ביפר שדיבר אליי, ואין את הביפרים האלה יותר. אתה יודע מה הכוונה ביפר שמדבר? אתה יודע מה הכוונה ביפר שמדבר? היה לי, למשל השארת לי הודעה, את ההודעה קיבלתי בפייג'ר, לא יכולתי לענות, אבל שמעתי את זה. עדי, האנטנה לא מסוכנת, לא יכולה לצאת? לצאת לא. דנה דקטור.